הזה אוהב אותך לנצח. פעם השמש בא לך בתלונה, פעם האוויר, פעם המזגן בא לך בתלונה. לא, אוהב אותך לנצח. תדקי פטיש לשבירי אותו, להגיד לך מילה. זה עוזר לך? לא, למה? כי את לא חובש, כי את לא, זה לא עוזר לך. הנה, כולם אוהבים אותך לנצח. רוב העולם אוהב אותך לנצח, בסדר? זה עוזר? את חובה ש... את באמת חובה שכל העולם הזה אוהב אותך לנצח? לא, למה? כי את צריכה לשיקוף אצלך. למרות שאת כן חובה קצת, ולכן את גם לא כל כך מנסה למצוא, כי את חובה. כי אבל הנצח זה כבר אין אהבה. זה לא משנה. אני רגע רוצה להסביר עוד פעם בנושא של הילדים. בואי נהיה יותר פרקטיים, אוקיי? נגיד שאת לא מחפשת אהבה לנצח, היא רוצה עכשיו להכיר מישהו להביא את הילדים, בסדר? עכשיו, איך זה עובד? מה צריך לעשות? את צריכה לקחת פתק, לדמיין, אני נשואה עם ילדים. אוקיי, עכשיו מה אנחנו מחפשים בתמונה? אנחנו רואים השלמת החסר. מי יהיה פה לידי? הנה, זה הילדים, זה אני, אוקיי. מי עומד לידי בצד? עכשיו, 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 עושים השלמת החסר. עכשיו, תדמייני את עצמך בסיטואציות מהעתיד, עם ילדים, עכשיו תדמייני, ועומד לידי מישהו. מה הוא צריך להיות? כזה, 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 כזה. אוקיי, עכשיו, איפה מתחילה הבעיה? ואז את ניגשת לדייט, אז את אומרת, אוקיי, ואיך אני יודע שהוא כזה או לא כזה? אז גם זה יש דרך לבדוק. לדוגמה, אני נגיד חושבת שכדי שמשפחה וילדים הוא צריך להיות נגיד מסוגל לעמוד בלוחות זמנים, כי קבענו שהילד צריך לחזור בשעה ארבע, אז אם הוא מתחיל לאחר לך לדייטים, את אומרת, תקשיב, זה לא בן אדם שמחפש משפחה וילדים. אפשר, אם רוצים, אם רוצים, אם רוצים, אפשר לדעת מראש לעשות איזה הערכה, האם אני חושבת שהתכונות האלה מבטאות שהוא יסתדר בסיטואציה, היא כן, אבל אפשר. איפה הבעיה מתחילה? שאת מוצאת מישהו שמתאים, ואז אומרים לך, טוב, אז למה לא תתקדמי איתו? לא, אבל אני רוצה שהוא יהיה ככה וככה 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 וככה, דברים אחרים שהם לא קשורים למשפחה וילדים, הם קשורים לחיי הרווקות. אומרת, מה? כבר משפחה וילדים? אבל אני רוצה קודם שהוא יהיה בילויים וזה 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 וזה. אז אומרים לך, רגע, אבל מה את מחפשת, אמרנו? מה את מחפשת? מחפשת את זה או מחפשת את זה? זאת אומרת, לא, אני רוצה גם את זה. וגם את זה. אבל רוב האנשים בראש שלהם, אם הם שם, הם שם, אם פה, פה, אמרת לו, אני רוצה גם וגם. אבל גם את עצמך, לא את, אבל בן עצמו לא מפוקס. את מנה, היא מצפה למצוא איש משפחה, וכשהיא מוצאת אותו, היא אומרת, לא, אבל הוא לא בליין. אבל מה רצית? את רוצה בליין? אין לבליין. לא, אבל הוא לא רוצה להקים משפחה. אבל את רצית בילוי, מה זה? את רוצה בילוי, הוא רוצה משפחה, תחליטי. לא, אני רוצה שהוא גם רוצה בילויים וגם רוצה משפחה. אוקיי, אז רוב האנשים גם רוצים בילויים וגם רוצה משפחה. לא, אבל הוא לא רוצה מספיק משפחה. אוקיי, נביא לך מישהו שרוצה יותר משפחה. לא, אבל לא מספיק מבלה. מבלה, אבל הוא יותר מדי מבלה. עכשיו זה כי הבן אדם עצמו, ולמה זה קורה? כי הבן אדם עצמו לא יודע מה הוא רוצה. מה את רוצה? אם את רוצה רק משפחה, מתאים משפחה, כן או לא? רוצה רק בילויים, מתאים לא. אני גם רוצה להגיד שאני רוצה משפחה, ואני גם רוצה להגיד שאני רוצה בילויים, ואני גם רוצה... זה בקיצור, ולכן מה הפתרון? הפתרון זה, לכן מה אני אומר? לכן רואים מה רוצים. אם אתה אומר, אני רוצה אהבה, מה זאת אומרת, אני רוצה אהבה. אהבה זה תהליך של התאהבות, נחמד לי איתו, לא נחמד לי איתו, עד שמתפתחת אהבה. עד שמתפתחת אהבה, או שמתפתחת או שמתפתחת. אבל אם נגיד כן רוצים מטרת חתונה וילדים, אז הפוקוס צריך להיות שם, ולא יכול להיות שתגידי, למה הוא לא מתאים לי? כי הוא ביתי מדי. אבל סליחה, אבל זה מה שחיפשת למשפחה וילדים, לא? לא, אבל לא מתאים לי, אני רוצה בילויים. אוקיי, אז נביא לך משהו של בילויים. לא, אבל זה יותר מדי בילויים. אין לזה סוף, אי אפשר לצאת מזה. כלומר, לא, אני רוצה שיהיה בדיוק איך שאני רוצה. אולי צריך שתי גברים ביחד. אה? נכון. אבל גם זה הבחורה לא רוצה. לא, אני רוצה שהוא של הילדים, אני גם רוצה לצאת לבלות איתו. וכאור רוצה לשים פה. לא, שאני מבלה איתו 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 איתו. טוב, הנושא הזה גם... אז הבעיה לא יודעים מה אנחנו רוצים? הבעיה היא... אנחנו רוצים גם וגם וגם וגם. הבעיה היא שאתה רוצה את הכל בו זמנית, והבעיה היא הנוספת, שאתה גם לא יודע איך להשיג את זה, ואז אתה גם רוצה להשיג את זה בכל מיני דרכים הכלכליות. כי יש דרך, אתה רוצה את הכל בו זמנית, שב עם עצמך, מה אני רוצה? אם תהיה מספיק כנה עם עצמך, כלום, יש לך הכל. זהו, סגרנו את הסיפור, מה אני רוצה? אם אתה מספיק כנה עם עצמך, מה אני רוצה בכלל? וואלה, הכל מושלם, לא רוצה שום דבר.
כל מה שאתה רוצה, בסדר? זה לא זה. הכל מושלם, הכל מושלם, מה שאתה רוצה, גם אגב מושלם, אף פעם לא מושלם יותר. אבל אתה לא באמת חווה את זה. כמה אנשים שהוא שואל את עצמו, מה אני רוצה, התשובה הראשונה קופצת כלום. נכון. הבן אדם שאומר, מה אני רוצה? אצלי נגיד שאני שואל מה אני רוצה, זה כלום. אחר כך קשה לי לשכנע את עצמי שאני רוצה משהו. נגיד שיש לי איזו התלבטות, איזו התלבטות באיזה נושא. ואז אני עכשיו צריך להחליט. אני אומר, טוב, בוא נבדוק מה אתה רוצה. מה אני רוצה? אני לא רוצה שום דבר. אז איך אני אחליט? לא יודע. אז אני אומר, לא, לא, אבל אתה כן רוצה. לא, מה אתה רוצה יותר? אבל לא רוצה יותר. זה טוב לי, שניהם. אבל השאלה היא כמה אנשים יש שהאינסטינקט שלהם למה אני רוצה זה כלום. מה אני רוצה את זה, איך שזה, זה מה שאני רוצה. במקסימום אני רוצה את זה. אל תראה, כי זה שונה, למה שאני רוצה לשנות. אוקיי. אבל מה שקורה, שאתה רוצה גם את הרווקות, וגם את הזוגיות, וגם עם הילד, וגם בלי ילד, וגם שלושה ילדים, וגם ארבע ילדים, וגם בכלל בלי ילדים, וגם עם ילדים כאלה, וגם עם ילדים שיוולדו גדולים, וגם שהם יוולדו קטנים,